גם חייל שמסתהר זה הרג מתוכנן. אבל הוא נמצא בתוך איזשהו רעש ובלגן וצלף לא. אני יושב, אני עומד את הטווח ואני מסתכל על הרוח, שם צלב על ואני אומר, אני צריך לשחות ואני שוחט. מוציא כדור. זה דם קר. נורית קידר, במאית ומפיקה דוקומנטרית, עבדה כמפיקה בכירה ברשת CNN, כמפיקה בשידורי קשת בתחילת שידורי ערוץ 2, ובהמשך כמפיקה עצמאית. פתאום מתחיל להבין, אני יכול למות. לאורך השנים נורית הפיקה וביימה יצירות דוקומנטריות רבות, סרטים וסדרות, ומפעל חייה זכה לשבחים רבים ולפרסים בארץ וברחבי העולם. אז אמרת, הבחורה הזאת תאהב אותי לכל החיים. בין יצירותיה הרבות של נורית, חלום לבנון, אחת בודדת, מבוזבזים, משפטי חיים, בטון. יצירותיה של נורית קידר משקפות את תמצית הישראליות. הסרטים האישיים שביימה וסדרות הטלוויזיה שהפיקה וביימה שיקפו את לב השיח הישראלי בנושאים פוליטיים, חברתיים ואומנותיים, תוך הסתכלות עמוקה ואמיצה אל האמת שאינה עושה הנחות לאף אחד. כל הגדולים האלה שהנהיגו את המדינה, האמירה הכי מפורסמת שלהם, גמרתי לשרת את המדינה, עכשיו אני הולך לעשות לביתי. נכון? שמעת את זה? מה זה לעשות לביתי? את יודעת מה זה? זה לגנוב! נורית קידר נחשבת לאחד הסמלים החשובים של התעשייה התיעודית הטלוויזיונית הישראלית, ועל פועלה הרב והראוי החליטה הנהלת האקדמיה הישראלית להעניק לה פרס מפעל חיים.